אנחנו בקומפוסטור מאמינים שאם מקפידים מאוד על כל פרט ופרט בתהליך הייצור, החל מהציוד החדיש והמשוכלל מסוגו בעולם, בקרה מלאה לכל אורך התהליך, וכמובן צוות העובדים המעולה, ניתן להגיע לאיכויות קומפוסט הכי איכותי שניתן, ולעמוד בשורה ראשונה עם כל יצרני הקומפוסט בעולם. הציוד בחלקו נבנה עבורנו ובחלקו נעשו התאמות מיוחדות לפי דרישות שלנו. הציוד שלנו יחד עם הטכניקות שאנחנו פיתחנו מאפשר לנו למעשה להגיע לכמויות בלתי מוגבלות של עיבוד חומר. מטרת הניסוי זה למצוא פתרונות זולים יחסית לגידול בקרקעות שהן בעייתיות לפלפל, שהוא יחסית רגיש לבעיות קרקע. אחרי שלוש עונות של גידול בתעלות, אנחנו רואים הבדל יפה של הפלפל בשטח של תעלות קומפוסט, כמות גבוהה של יבול, רואים צמחים בריאים וחסונים. הקומפוסט מכיל כמות גבוהה של חנקן וזרחן, שמאפשרת לחקלאי להוריד את כמויות הדישון הכימי ולחסוך סכום לא מבוטל במהלך הגידול. אנחנו בחרנו בקומפוסט אור, זה חומר שעובר קומפוסטציה. אני יודע גם שהמחיר שלו לחקלאי הוא זול, ולמרות שהוא עם איכות יחסית נמוכה, תכולת יסודות ההזנה בו בדרך כלל היא יחסית גבוהה. אז זה יתרון של העבודה עם הקומפוסט הזה. אנחנו מספקים ללקוחות שלנו שירותים מקצועיים ברמה הגבוהה ביותר, תוך עמידה בלוחות זמנים ותוך עמידה במגבלות התקציביות של היזם. הלקוחות שלנו הם גופים ציבוריים כגון משרדי ממשלה, רשויות מקומיות, איגודי ערים וגם גורמים פרטיים ויזמים. כמו כן אנחנו נותנים שירותי הנדסיים גם לבנק העולמי ולבנק הגרמני KFW. הרמב״ם אמר פעם שאין דבר פסול בעולמנו, יש דבר שאינו במקומו. מה שקומפוסטור עושה, מחזירה חזרה את האיזון והופכת את החומר מפסולת למשאב, ללא פחת וללא התמנה.